חייבים לעשות דינים בעולם הזה, בתי דינים, עד כדי כך זה קריטי, שאסור גם לחכות לבית הדין שאנחנו בירושלים. אבל במה נסתיימה הפרשה הקודמת? שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך, שלוש פעמים בעלייה לרגל. ומיד לאחרי זה, בפרשה שלנו, אנחנו מצווים על למנות שופטים ודיינים. שואל הכלי יקר, למה הסמיכות בין הפרשיות? אומר, כי היית יכול לחשוב שאתה תחכה, יש לך דין, אתה תמתין עד בית הדין הגדול בירושלים. הרבה מילא אתה עולה שלוש פעמים בשנה לשם, ושם הם יושבים, הסנדרין, תשאל אותם שם. אומר, לא, חייב למנות שופט בכל עיר ועיר, ואל תמתין עם המשפט עד שתגיע ואל תדחה את הדין. למה? כי רבי אליעזר במדרש רבה אומר, מתי שעושים דין למטה, אין עושים דין למעלה. ומתי שאין עושים דין למטה, היינו שלא מענישים את החוטאים, אז הקדוש ברוך הוא עושה דין, וכשהוא עושה דין, זה דין חמור על כל העולם. לכן חלק מהעניין, איך אומרים, של חברה מתוקנת, זה לדעת לטפל בפושעים. באנשים שהם מזיקים לחברה, כמו שקורה עכשיו בארץ עם הפרוטקשן לדוגמה, שצריכים לקחת את זה ארבע הילוכים קדימה. צריך לחסל את כל האנשים האלה, לשים אותם בכלא, לזרוק את המפתח, כל האנשים, להחמיר להם את האנישה. צריך לטפל בפושעים ובכל האנשים שמפריעים לסדר החברתי בתוקף גדול. כי אם לא עושים את זה, אז הקדוש ברוך הוא עושה דין מלמעלה. הקדוש ברוך הוא נתן את החוקים ואת המשפטים בשביל שאנחנו נעשה את הדין במקומו. זהו מסר את זה, בשבילנו. דרך אגב, כתוב במדרש רבה, אם כבר אלינו את זה, רשי מביא את זה גם כן, שהקדוש ברוך הוא, זה משל למלך, שהיה לו פרדס שהיה אוהב אותה מאוד. ולמי בחר לתת אותה? את הפרדס הכי אהובה לבנו הקטן, דווקא לבן הקטן שלו. והמשל הזה שהקדוש ברוך הוא אמר, יש לי, איני אוהב אלא את הדין, שהדין זה דבר שחביב מאוד על הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא בחר לתת אותו דווקא לעם ישראל, שהם הכי חביבים עליו. עכשיו, אוקיי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדין, ואפילו יש לזה פסוקים מפורשים, מגיד דבריו, ליעקב נתן לנו את הדינים, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה כן לכל גוי, לגויים הוא לא נתן דינים. משפטים בלידו. המוגויים לא מבינים במשפטים, לא מבינים מדינים. אני שואל אתכם, נלך עכשיו לדיין גוי. נלך לבתי משפט של גויים, בחוק האוטומני, אני יודע, בכל מיני מקומות אחרים. ארצות הברית, בבית המשפט ה-Supreme Court. מה, לא נמצא שם אלפים של ספרים של חוקים? מה זאת אומרת, הגויים אין להם חוקים, אין להם דינים, אין להם כלום. הרי יש להם, אנחנו יודעים בפועל, יש להם בתי משפט, יש להם... מה ההבדל בינינו לבינם? זאת הנקודה. הנקודה היא, ומה ההבדל בין חוקי התורה לחוקים רגילים? חוקים רגילים זה בדיוק כמו שאנחנו מכירים היום. קמה ממשלה, מחוקקת בחוקים על פי השכל שלה ועל פי ראות עיניה. אחרי זה קמה ממשלה מיד לאחריה, כמו שהיה חוק החמץ. באו, חוקקו חוק החמץ, מותר להכניס חמץ, חייבים להכניס חמץ לבית רפואה וכך היה, בפסח. זה. באה הממשלה הזאת, אמרה, זה לא רוצים את החוק הזה, ביטלו את זה. אותו דבר, כי החוקים שהם על פי השכל, הם יכולים להתבטל, והם נעים והם נדים. לעומת זאת, הקדוש ברוך הוא בא ונתן לנו חוקי נצח, חוקי התורה, וזה הפירוש האמיתי, לא עשה כן לכל גוי. יש להם חוקים, אבל החוקים שלהם כל הזמן משתנים. ואילו החוקים שלנו, אין להם תחליף ולעולם הם לא ישתנו. החוקים של איך שדנים אנשים ואיך דיני ממונות, הכל משליחים כמובן מהמשלים של שור וחמור ונזק ועניינים, מה שלומדים בגמרא, משליחים את הכל לעניינים של ממון, של דינים, של קרקעות, הכל יש את זה, ויש להם שורשים בתלמוד הבבלי. ועל פיהם דנים. וכל עניין של נישואים וכל עניין של גירושים וכל העניינים, הם לא השתנו אלפי שנים. והם גם לא השתנו כי אין שום סיבה לשנות, אלה חוקים של הקדוש ברוך הוא. אם יש אבלות, אם יש דברים שהם לא צודקים, זה גם צריך לתקן. בכל מקום צריך לתקן. דבר נוסף, יש לנו בפרשה שלנו כתוב, מדבר שקר תרחק.
רבי זושה מאנפולי, שהוא היה צדיק מאוד גדול, עד כדי כך שהאדמו"ר הזקן חיזר אחריו לקבל את הסכמתו לספר התניא, הוא מופיע בהתחלה, רבי זושה מאנפולי, צוי עליו וורט מאוד מאוד חזק על הדבר הזה. הוא אמר, כשאדם משקר, אז השם מתרחק ממנו. מדבר שקר, דיברת שקר, תרחק. השם כבר שר מעליך. כי הרי כתוב הרבה פסוקים ותהילים, בואו ננסה להיזכר, שהשם שונא שקר ומרמה וכל הדברים האלה. עכשיו, עוד דבר שאנחנו רואים פה, זה קשור לרפורמה המשפטית. הכל קשור, הכל, תראו. כתוב, וזה לפי המפרשים אני מבין, כתוב שופטים ושוטרים, תיתן לך. אומר הכלי יקר על זה, סליחה, אור החיים הקדוש, ראיתי באור החיים הקדוש. מה זה תיתן לך? אל תחשוב שאם אתה תמנה את השופטים, אז יהיה להם פריבילגיה בשבילך. להפך, הנה אפילו כתבתי את זה, לא יאמרו בדעתם שלא תשלוט עליהם מקל השופט שהם מינו. כי ככה זה בעולם, העולם עכשיו רוצה לשאוף לדוגמה ש... אז אני יכול לעזור לזה עוד פעם, כן, אם אתה שופטים כתוב ושוטרים, תיתן לך. כן. אוקיי, אז הממנים של הבית הדין, או הממנים של השופטים, שלא יחשבו, ככה התורה אומרת, שיהיה להם איזושהי טובת הנאה על כך שהם בחרו בשופט פלוני ולא אלמוני. שלא יחשבו. כי זה מה שהם מנסים לעשות, זה התערבות במשפט. הסדר הציבורי הוא, עוד פעם, אני לא נכנס לפרטים, יכול להיות גם שהם ממנים את עצמם, זה לא טוב וזה, וזה. אבל הרעיון הוא שזה, לפי התורה, זה חייב להיות נקי כפיים לחלוטין. אין כזה דבר, אני עושה לך פייבורית, אני מנה אותך דיין, עשית לי קומבינה, אני נותן לך כזה דבר. זה נקרא איפה וטריפה. זה לא על פי התורה. על פי התורה, גם אם הם ממנים, אין להם שום דבר, כלום. הוא מינה את הדיין כי הוא אדם משכיל שסומכים עליו אנשים, והוא חיפש את הדיין הכי מובחר שיכול להיות, אבל שלא יחשוב שיש לו איזה נקודות זכות. זה אור החיים הקדוש אומר. שופטים ושוטרים, תיתן לך, הם יבואו ומשפטו גם אותך. ולא לך שום פרוטקציה עליהם בגלל שאתה מינית אותם. Okay. זה חשוב מאוד הנקודה הזאת להבין. Mm-hmm. ועוד נקודה יפה מתוך זה, אם כבר אמרנו רחיים הקדוש, יש עוד נקודה יפה, שאם כתוב שם שופטים ושוטרים, תיתן לך. אם אתה רוצה להוכיח אנשים אחרים, לשפוט אותם, אתה חייב להתחיל קודם כל... ועצמך, שזה שופטים ושוטרים, תיתן לך. יפה. אז דיברנו על כל העניינים, נראה לי. ועוד אני אגיד עוד נקודה בפרשה, שיש דינים של יציאה למלחמה. בפרשה שלנו. אז כשאשר יוצאים למלחמה, אז כתוב שמע ישראל, אתה הולך להילחם, כן, בגויים, אל תירא ואל תחת. אל תפחד מזה שאתה הולך והולך להילחם וכל הדברים. שהשם הוא הולך לפניך. אומר רש"י, למה כתוב שם שמע ישראל? כי אפילו אין להם אלא מצוות קריאת שמע, זה מספיק בשביל לנצח. שימו לב, שלא יחשבו שכל אחד שלוחם, הוא חייב להיות קדוש וטהור. רש"י אומר, תראו את המעלה מזה של קריאת שמע, שמקפידים על קריאת שמע. שאפילו אין להם מעלה אחת, שכתוב שם שמע ישראל, אתה הולך היום להילחם בגויים, אל ירא ואל ירח לבבך, זה מתחיל בשמע ישראל. כי אמרת קריאת שמע, כי המלכת את הקדוש ברוך הוא למלך על כל העולם, וכך אתה ראוי שלנצח במלחמה. ועוד סגולה שהרבי אמר הרבה ב... לגבי ניצחון של האויבים, זה בעניין תפילים של ראש. כי בתפילים כתוב, וראו כל עמי הארץ, ויראו ממכה. אז זה, ורש"י אומר, אלו תפילים שבראש. דרך אגב, אלו תפילים, לא כתוב שעל הראש, אלו תפילים שבראש. מה זה שבראש? שזה לא צריך להיות דבר חיצוני, אלא זה צריך לחדור לתוך הבן אדם.